באתי לסנטרל לשלם את החשבון של הטלפון, של האינטרנט. כולם מכינים פה את ה... יש פה יום השנה הסיני, כולם באדום. שעה 11:15, הם רק פתחו את הקניון. השנה תאילנד החליטה שיחגגו את ראש השנה הסיני, תאילנדים וכל מיני סינים כאלה, ושלעני את הכלכלה. כמובן יום שני, מתחילים את השבוע. יש יום שני, יש הבדל גדול בין אצלי כל יום זה יום, אצלי כל יום זה יום שבת. בוא נראה, הנה מחיר ירד 300 אלף בת. זה יקר. וואו, הקומה של הטלפונים ושל הבנקים, כל החברות של הטלפונים נמצאות פה, כל מה שצריך, כמו בכל קניון, הם מסדרים את זה לפי קומות. כולם עם מסכות, כולם עם כל הזמן מלקים. אז אני בדרך לחברה של ה-AIS, צריך להיות פה ממש קרוב. אז יאללה, שיהיה אחלה יום.